חברים, אנחנו נמצאים עם הפלקון 250 פרו SP Racing F3 RTF Ready to Fly. היום אנחנו נעשה לו אנבוקסינג קצר, נראה מה יש לנו באריזה ומה מגיע איתו, וקצת נדבר עליו בקצרה. שנתחיל. כמו שאמרתי, הוא מחליף את הפלקון 250 הרגיל, הקודם שהיה לנו. ישנם שיפורים קלים שהם עשו. אוקיי, אז ככה זה נראה במבט ראשוני על האריזה. יש לנו פה את הרחפן, כל מיני דברים שנדבר עליהם עכשיו. השלט, שאנחנו גם נדבר עליו. נתחיל באביזרים הקטנים. ראשון שצץ לנו זה בעצם האנטנה TX 5.8 GHz. כמובן שאנחנו מדברים על רייסר שהוא FPV. לא כל כך למתחילים, אבל מי שיודע כבר להטיס ומעוניין להתעסק עם זה, יכול להתחיל איתו. כבל של ביינד, רצועה של ליצ'ן, של הסוללה, ספוגים לנחיתה, אנחנו נראה עם מה הוא מגיע ולמה זה אמור להחליף, הרבה יותר טובים ממה שבדרך כלל מגיע עם ה-HN. כבל לטעינה, כנראה של המתן הזה, שיש לנו פה, רואות הפעלה של המתן. B3 IMAX RC, פשוט, יכול גם 3S וגם 2S. זה נניח פה. סוללה מוכרת של ליצ'ן, 1500 מילי אמפר, 11.1 V, 25 C, כמובן 3 תאים. מדחפים, פרופלואים, 4 אדומים, 4 שחורים. אני משתמש בפרופלים האלה להטסת רחפנים אחרים כדוגמת זה. מאוד יציבים, מאוד נוחים, לא צריך לאפס אותם או כל מיני דברים כאלה. 2 סטים. השלט HN i6, מה שבעצם לפי כל הפרמטרים כמו שאתם יודעים זה בעצם ה-Fly Sky, שלט מאוד גבוה של ליצ'ן, די טוב למתחילים, מי שלא רוצה להשקיע הרבה כסף. 2.4 GHz, 4 סוללות, אין אופציה לסוללה עם חיבור יהודי. ונעבור לרחפן. אוקיי, מבט ראשוני על הרחפן. קצת נדבר עליו. מנועים של הרחפן, כמו שאתם יכולים לראות, הם נמצאים בזווית שאם אני לא טועה של 10 מעלות, 10 או 30, אני לא יודע, אני אבדוק את זה. מה שאומר שאתם מתחילים להרים אותו באוויר, כבר יש לו נטייה קדימה אוטומטית שהיא עדינה מאוד. עוד שינוי שכבר אפשר לשים לב, זה בעצם פה הפתח פה, חיבור למחשב, שאנחנו יכולים להתחבר אליו בקלות. בפלקון הקודם זה היה מוסתר והיינו צריכים לפרק וכל הדברים האלה. החיבורים של האנטנה של i6, בעצם מה שאפשר לעשות זה בעצם להעביר אותם לפה, לקדמה, להוציא 2 קשים או משהו בשביל לעשות את זה, שלא יישארו ככה, לא מומלץ. חיבור לאנטנה, חיבור לסוללה, כמו שאמרנו, מנועים MT2204, 2300 קילוואט, ESC, אם אני לא טועה, אני אבדוק את זה כרגע, ESC, אם אני לא טועה זה 20 מילי אמפר. הרחפן הזה יכול גם 3S וגם 4S סוללות. הפרופלרים זה 5 אינץ', משקל שלו זה 535 גרם,
כמו שאמרנו 250. מה אנחנו יכולים להגיד? טוב, מה שינו בו? מצלמה 700 TVL, מצלמה שהיא מאוד איכותית למתחילים, לא איכותית לאנשים שהם כבר מטיסים הרבה זמן. כמובן שהיא גם מתכווננת, אתם יכולים לראות. נחזיר את הכיסוי. מה שיש לנו כאן זה לדים קדמיים, לדים אחוריים. אין לנו לדים כמו שמוכר לנו בשאר ה-HN, שהם נמצאים פה למטה, אלא פעם יש לנו אותם כאן, מתחת למנועים. אנחנו גם נראה איך להפעיל אותם וכל הדברים. כאן יש לנו כפתורים סטיקים קטנים כאלה. זה בעצם אפשר לקבות, להדליק את הלדים, כל הדברים האלה. זהו, סך הכל הוא מאוד קל, למרות שהוא כרגע הוא ללא הסוללה, אבל יחסית הוא מאוד קל לרחפן. אפשר להניח את זה פה. אם אנחנו רוצים להרכיב את הסוללה, אז מה שאנחנו צריכים, אני אקח רגע את האנטנה שנרכיב אותה בזריזות. כמובן, לפני שאתם מדליקים את הרחפן, חשוב מאוד שתהיה אנטנה מחוברת. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשים סוללות לשלט. כמובן 4 סוללות. סוללות אצבע. איפה הצוללה ברחה לי? הנה היא פה. מדליקים את השלט. נחבר את הסוללה. רואים שהוא מתקשר. טוב, אפשר לראות את האורות הקדמיים, גם של המנועים, גם של הקדימה. אורות בצבע כחול, אחור אדום. אפשר לראות את האור האדום הזה על הלדים האחוריים. עוד משהו מגניב זה, אנחנו נחמש אותו. אוקיי, במידה ואני רוצה לפנות שמאלה, אתם רואים איך הוא מעבב? שמאלה. ימינה, ימינה. אחורה, אתם יכולים לראות שזה מעבב אחורה. נראה מה הוא עושה קדימה, אם הוא עושה משהו. אוקיי, רק כחולים מעבבים. יפה מאוד. עכשיו כמו שאמרתי, זה אמור לקבות אותם. אתם רואים? זה עוד פעם החזרנו. זה מקבה קדימה. זה מקבה את כולם. אוקיי, תשחקו עם זה, תוכלו לראות, להבין מה כל אחד עושה. עוד דבר קטן שרציתי להראות. אפשר לנתק אותו, אני חושב. אנחנו נתק את הרחפן ונקבל את השלט. אתם רואים בעצם את הסיבי פחמן הזה, הקרבון פייבר, את הרגליים האלה, שהם לא כאלה נוחות להטסה ולנחיתה. בגלל זה הוסיפו לנו את הספוגים הללו, שאפשר לפרק את זה, להדביק את הספוגים כאן, וזה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר נוח. בשביל זה הוסיפו אותם לפה. הדבר הזה בעצם למוביוס, אפשר לשים פה כל מצלמה אחרת, אין בעיה. מי שמעוניין לפרק את זה, אז ולשים את המנועים בזווית רגילה, שטוחה, מומלץ כאילו לפרק קודם כל את החיצוניים, ואחר כך להגיע למנוע, לפרק את הלדים, ואז ליישר אותם. עוד קצת על הרחפן הזה, כמו שאמרנו, מתאים למתחילים שהם כבר מנוסים בהטסה, ולא לאנשים שהם כבר מומחים ומטיסים הרבה זמן. זה לא יהיה כל כך יעיל בשבילם, אבל אחלה דבר. הוא מגיע בכמה גרסאות, אני אישית בחרתי את ה-SP Racing F3,
יש את ה-32 ואת זה CC3D. אז זה כעיקרון, אני עדיין לא הטסתי אותו, כמו שאתם רואים הוא עדיין מבריק נוצץ. זהו, אני אבצע לו הטסה ואני אראה איך הוא טס וכל מיני דברים. עוד דבר ששכחתי להראות לכם, בעצם זה את המצלמה, אז אנחנו נחבר שוב פעם, נדליק את השלט, נחבר רגע את הסוללה, ואני רוצה להראות לכם פה את האיכות של הצילום. נראה אם זה עובד. אוקיי, כפי שאתם יכולים לראות טוב, זו האיכות תמונה. אתם רואים? נראה די טוב, די בהיר. אתם יכולים לראות את הקרומות שמסומן שם, את האחוזים, סוללה, איך אנחנו בעצם את כל ההסתובבויות, מה יש לי פה עוד שם, הזמן הטסה, כל מיני דברים. איכות מצלמה מאוד טובה, אבל כמו שאמרתי, היא טובה לאנשים שהם בעצם מתחילים רק להטיס, ולא אנשים שכבר מטיסים ברחפנים וכבר מנוסים. טוב, אז הראיתי את המצלמה, הדבר האחרון שרציתי עוד להראות. זהו, סך הכל אריזה מאוד יפה, מותאמת למתחילים. רייסר נראה מאוד חזק, כמובן שהוא עשוי מסיבי פחמן כמו שאמרתי, מנועים מוגנים טוב, ASC 20 מיליאמפר, מאוד נחמדים, אני לא יודע אם אפשר לכוון אותם, ראיתי כמה גרסאות שאנשים שכן נוסעים, אבל זה קצת מסובך. זהו, סך הכל רחפן טוב. אם יש לכם שאלות, דברים שאתם רוצים לשאול, להגיב, אתם מוזמנים. אני אשמח ותרשמו לערוץ, ככה שנעלה יותר סרטונים, דברים, וזהו. תודה רבה, ושיהיה יום טוב. ביי.